No, I'm gonna get it. יש פה ציוד, אבל יורים בי מאפשר. כן, המחסן הזה זה נראה. נראה לי אני אבטר על הציוד. מה זה? יש מישהו על הסקוונג'ר הזה? כן, זה מה שאמרתי. שאלתי מה הוא אמר, הוא לא ענה בהמשך, אז כאילו... כן, דיברתי עם יולי פשוט. מצוין, זה לא עוזר לי. הם עדיין יורים עליי, כאילו, אני 600 מטר, 700 מטר מהם. הוא עדיין על המגדל. אם מישהו יכול לראות בו, להוריד אותו. מתישהו. יש לי זווית, אני אבדוק עכשיו. הוא לא נראה טוב, נראה כאילו הוא פשוט עושה קמפינג על הסקוונג'ר. אין לו ארמור? יש לו צלף אבל. הוא קפץ? לא, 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 הוא שוכב. הנה. הוא קופץ אליך. לפחות הורדת אותו מהמגדל? אנחנו מודים לך. מישהו, יש עליו פייר סטיישן גם נראה לי מישהו. הגג של הפייר סטיישן יש מישהו? אינטנסיבי זה אף פה. אם אתה אומר ונזרק לך כסף ללא דעת, אבי. סבבה. לא יודע מאיפה רוצה לפזר. אין צריך כדורים? כן, וזה טוב. יש לכם ביחד מספיק לבוקס, לא? שקלתי לקנות ארמור וכל זה. נראה לי ארמור יותר חשוב. לאב יש שבב, אתה יכול לזרוק לך. בלי אין ארמור ספייר. יש מולי אנשים? איפה שהמשאית? פה? שתי קבוצות נלחמות? אני
אחד קומה שנייה, ראיתי אותו הרגע. אחד מת, יש עדיין בבניין מולנו. יש פה לידי, אבל גם לי יש רק 59. כאילו, אין לי לעשות רילוד. אתה בבניין לא נכון, בואי. בסדר, רק בדקתי שאין עוד אף אחד. אני הולך לזרוק רימון על המשאית. כן, זה נראה מוזר לעשות את מה שעשית. הוא סטאנד. יש לך את זה ביותר רעש, תומר? לא. באיזה קומה, רואי? שתיים. אני רק מוגג. הוא בצד הזה, תומר. הוא למטה? כאילו, קומה ראשונה, אז הוא למטה. אין לו ארמור? הוא משתתח ישר כל הזמן. אין לי כדורים לכלום גם. יש פה, זה הגופה המאפנה הזאת. בחדר שהרגת אותו יש מולי. לא יודע, אין לי לעשות אפילו רילות. אני לא אספיק להרים שום דבר בעצמי. נו, תן לי כנס. טוב, חמוד. היה שם גז מוס בחדר השני. אי אפשר. אי אפשר ברגע שזה בגז. בחדר השני, זה לא בגז. אני מבין, אבל מה שהוא נמצא בו, שהוא בגז, והוא מנסה להרים, הוא לא יכול. כי זה בגז. כן, אז הוא יכול ללכת לחדר השני, לקחת מסכה ואסור. הצלחתי להרים מהקצר, בגרון היה לגז. למה זה לא בדיפולט מרים את זה לנשק השני? אם תזרוק לי את המאק 10 אני אזרוק לך קריג ו... כך. לקח, יש לי מלא. אז יש לי ספייר, יש לי סטרך. פה? נפלה פה קופסה עם רובים, אתה צריך לי. עם רובים זה טוב. אני רואה קבוצה שחוצה את הכביש שמה, בכיוון הלא דודים. אחד בלי ארמור, האחרון מאחורי שלהם. הראתי אותו. וואי, הריקו של הקריג עכשיו נורא, צריך לתת קטן שכזה. כן. אני עם גראו וזה אחלה. חוץ לי שהסקור פחות טוב. הוא קפץ עליו עכשיו להרים אותו. אין לו ארמור? הוא דאון. פגעתי בו עוד פעם. חבר שלו רץ? הצלף שלהם די טוב. בלייד, נו ככוי הוא יבן. הורדתי אותו? פה מאחורי הסלע? יש להם עוד צלף? כן, מפה. הקבוצה שאתה נלחם בה, היא אותה קבוצה. אני לא רואה את הצלף השני. לא אכפת לי מה אתה רואה, אתה נלחם בקבוצה, תמשיך להילחם בקבוצה. אתה מסתכל לצד שני כאילו מהקבוצה שאתה נלחם בה.
למה זה היה בינתיים? יש עוד חמישה אנשים. שלוש קבוצות. הם באים מהבייסטיישן. הורדתי אותו מת. היה קומה שנייה. לא, שום דבר מעניין. אני שם טרופי במחסן פה. אחד בלי ארמור פה. עולה במדרגות, בורח מאחורה. פה בלי ארמור עוד פעם. שניים. אחד כבר המשיך לרוץ. יש עוד אחד שצריך להגיע מאחורה. אני יורים עליו, הוא פה מולי. אני לא מדבר על זה, אבל סבבה. פה פה עליי, יש לו שוטגן. אין שלושה. אחד בלי ארמור פה. בורח. מוציא גוף בגז. חזקים על הרימונים. פגעתי פלאש. הורדתי אותו, הורדתי אותו. הם כולם דאון, הם כולם דאון. כן, רק צריך להרוג אותם. הוא פה בעד.